כאלה שאומרים, would you like a cup of tea, yeah? לבושים בחליפות ערב שחורות עם עניבות פרפר, כשמולם על הבמה עולה תופעה כמו דנה אינטרנשיונל. זה יכול להיות מחזה נפלא, אני מזמין לבמה שלנו את הלהיט של השנה האחרונה, דנה אינטרנשיונל, במחרוזת דאנס של שירי פורים. שלום לך. שלום רב, צריך להיזהר עם השמלה. צריך להיזהר עם השמלה, קחי. תודה. ואל תקראי עם הקוצים את השמלה. התאוששת מהקדם? כמובן, לא חושבת שהיה ממה להתאושש, הכל נלקח ברוח ספורטיבית, והקריירה הרבה יותר חשובה. נכון, ויש לאן להמשיך. יכול להיות שראיתי אותך בתור אסתר המלכה? נכון, בערוץ הילדים. בערוץ הילדים. היה כיף להיות אסתר המלכה? מקסים, פשוט הילדים של היום, פשוט הראש בטוח ו... יש הרבה אהדה, ונבחרתי למקום השני אחרי מיכל ינאי. מקום השני במה? בתחרות היופי? זמרת השנה. זמרת השנה. ומבחינתי זה מקום ראשון בגלל מבחינת זמרת. ואני מאוד אוהבת ילדים מטבעי, ונורא נחמד לעשות את זה. אני חושב שהם הקהל הראשון שרואה אותך בלי הסיפור. לא מעניין אותו מה היית, מה לא היית. הם רואים אותך כמו שבתור זמרת. הם באמת לא מעניין אותם שום דבר, הם מקבלים אותי איך שאני, הם אוהבים את השירים. ובגלל זה גם אני אוהבת אותם הכי הרבה. ילדים זה... ילדים זה ברכה. את רוצה ילדים? עוד 10 שנים. עוד 10 שנים, יש בזה. אני עדיין ילדה. יהיה רגע שישכחו, יהיה רגע שיצא תקליט שלך, ומישהו יכתוב על התקליט אם הוא טוב או רע, ולא יזכיר שהיית ירון כהן, ולא יעשה... כל הסיפור יהיה פחות חשוב, או שאת חושבת שזה ילווה אותך תמיד? אני אגיד לך דבר כזה. בוא נאמר שמבחינתי העבר אותי כבר לא מעניין, והרבה אנשים הוא באמת שלא מעניין. אני חושבת שעיתונאים שמכבדים את עצמם וכל מי שקשור לברנז'ה של התקשורת שמכבד את עצמו, הסיפור שמאחורי, שמסתתר מאחורי זה כבר לא גימיק, אין כבר מה לחדש, הכל גלוי ופתוח, ואם ימצאו לנכון להזכיר את זה בעוד שנה או שנתיים,
זה רק יראה על חוסר המקצועיות של אותו בן אדם ששואל את השאלות. אבל היה תקופה שעוד קצת נהנה, זה עכשיו איום עליי, כאילו עכשיו אם אני שואל שאלה אז אני... היה תקופה שנהנית להדהים אותנו, מפני ש... אני רק התחלתי, רק התחלת להדהים אותנו? אני רק התחלתי, הרבה הפתעות. לא, כי אני קראתי רעיונות איתך, ואת דיברת שם על גברים ועל סקס ועל החיים ועל בחורים, ואז חשבתי על זה שזה... נכון שזה התנהגות נשית, אבל נשים שאני מכיר בדרך כלל לא כל כך מתעסקות עם זה. זהו, זהו, אני, ואולי בהזדמנות זאת אני אפנה לנשים. אני חושבת שהגיע הזמן ש... סתם ניתן לך דוגמה מהחיים, גבר שהולך עם הרבה בחורות, מקבל פידבקים חיוביים ונחשב למאצ'ו, ואני חושבת שאישה שמוצאת לנכון להסתובב עם כמה גברים בעת ובעונה אחת ולעשות כל מה שחפץ לליבה, אני פשוט רוצה לחזק את הנשים ושתעשו מה שבא לכם ולא להתייחס לגברים. יותר טוב מזה, לא יכול להיות. דנה, תישארי איתנו, אני אכיר לה... יוצא, אני חושב שיש רק נשים, אז מבחינה זאת את מחוסה. השבוע...